LA Clippers מנצחים 4-2 את היוטה ג'אז שפתחה עם 2-0 שהיה נראה מוחץ לקראת המשך הסדרה, וזאת עוד למרות שהם חסרו את קוואי לנארד בשני המשחקים האחרונים, הופכים לו את הקבוצה הראשונה שהופכת פעמיים 2-0 באותו פלייאוף. הקליפרס הלכו במשחקים האחרונים לסמול בול שליוטה לא הייתה תשובה אליו. רודי גוברט הוא שחקן מאוד מאוד כבד למרות שהוא שחקן ההגנה של השנה. הוא מגן על הצבע ועל הטבעת מצוין, אבל קשה לו מאוד לשמור בחוץ. מה שהקליפרס עשו בארבעת המשחקים האחרונים, הם שיחקו עם הרכב שכולו פורוורדים וגרדים. זאת אומרת שבכל רגע נתון יש להם חמישה שחקנים על המגרש שיכולים לקלוע מחוץ לקשת ולרווח את המשחק. שימו לב במקרה הזה את רודי גובר שלא מצליח להתקרב בכלל לטרנס מן, כי פשוט אין לו את הרגליים לצאת אליו כל כך גבוה. מהצד השני בהגנה זה נתן לקליפרס את הפריבילגיה לעשות חילוף בין כל חסימה וחסימה שיוטה ניסו לבצע. זה גרם להגנה שלהם להיות יחסית אפקטיבית ולחלוקת אנרגיה טובה בין השחקנים, כשהמיסמץ' היחידי שיש להם זה כמובן רודי גובר שגבוה מכולם שם בהפרש, אבל הוא לא שחקן שיקח את הכדור עם הגב לסל אלא בעיקר יחיה מהריבאונדים האלו. ולמרות זאת, למעט המשחק האחרון שבו הקליפרס הפסידו בריבאונד, בשלושת המשחקים שלפני כן הם ניצחו למרות ששיחקו ללא סנטר, בזכות העובדה שכל השחקנים בקבוצה רצים אל הריבאונד, עושים את הבוקסאוט ועוזרים להתמודד עם גובר מתחת לסל. צורת המשחק הזאת בתכלס נטרלה את גובר ואת רוב היתרונות שלו, נתנה לקליפרס כל כך הרבה זריקות חופשיות לחלוטין מחוץ לקשת, שמהצד השני, כמו שאמרתי לפני כן, גם שגובר קיבל את הכדור, הוא לא שחקן שיעניש וילך עם הגב לסל או יטביע על שחקנים נמוכים ממנו. כאן הוא מקבל את רג'י ג'קסון על הגב, שחקן שנמוך ממנו בכמעט 30 סנטימטר, עדיף בכל זאת למסור את הכדור החוצה לשלשה שאומנם נכנסת, אבל זה רק מראה שרודי גובר למרות היתרון גובה שלו לא יכול להעניש את הקבוצה היריבה. שימו לב גם כאן בסיטואציה הזאת שהוא לוקח את הריבאונד התקפה, הוא לא שחקן שמחפש להעניש או מחפש ללכת לכיוון הסל, הוא בעיקר מסיים באוויר ומסיים פוטבקים מריבאונד התקפה שהוא קרוב לסל, אבל גם במקרה הזה שחקן נמוכי ממנו והוא לא מצליח לעשות מזה שום דבר. זה כמובן תמצות ודוגמאות עוד רק מההתחלה, אבל ככה רודי גובר, שחקן ההגנה הטוב ביותר של השנה והטוב ביותר אולי ב-NBA בשנים האחרונות, שרגיל להשפיע על המשחק בפן ההגנתי בצורה יוצאת דופן, הפך לשחקן שקולים עליו 12-16 מהשדה. שחקני הקליפרס במשחק הזה פשוט כי הוא לא יכול להתמודד עם המאצ'אפ שלהם, ואז גם פתאום אנחנו רואים הטבעות כאלה של טרנס מן שפתאום מתחיל לקבל ביטחון ובאמת מנצל את ההזדמנות שניתנה לו עד תום. אז אפשר לראות באמת שהקליפרס המשיכו לנסות לתקוף את הסנטרים של יוטה, במקרה הזה דרק פייבורס, שעוד יחסית הסתדר טיפה יותר טוב, אבל עדיין זה נתן לקליפרס זריקות פשוט פנויות לחלוטין, וברגע שאתה משאיר שחקנים כל כך טובים כל כך פנויים, הכדורים בסופו של דבר ייכנסו. דונובן מיטשל מהצד השני שהיה פנומנלי לאורך כל הסדרה הזאת ובאמת מתפתח להיות אחד מהשחקנים המדהימים שיש כרגע ב-NBA, היה הנשק האולטימטיבי של יוטה נגד הגנת החילופים של הקליפרס, אבל אז היה אפשר לראות שהקליפרס הכניסו את זובק, סנטר שהוא אולד סקול, סנטר גבוה שלא באמת מרווח את המשחק או עם יכולת קליעה, וכמה התקפה שלהם הייתה תקועה יחד עם זובק לעומת איך היא הייתה בלעדיו. שבמקביל מהצד השני אפשר לראות שיוטה פתאום מצליחה לקבל ולהשיג זריקות שהיא מסמנת את נקודת התורפה של זובק בהגנה, בדיוק כמו שראינו בסדרה נגד דאלאס, מצליחה פתאום להשיג את הזריקות שלה בקלות ומנסה לבודד את זובק על השחקני התקפה הכי טובים שלה, וכמובן שזה עבד להם בצורה טובה כי אין לו את הרגליים, בדיוק כמו בצד השני שאין לגובר את הרגליים לשמור על שחקני הקליפרס. כאן הניסוי עם זובק נגמר והקליפרס חזרו להרכב נמוך, הרכב של פורוורדים וגרדים, מה שעזר להם אמנם לרוץ כאן להתקפה ולדנק יפה, אבל שוב גרם להם לפגיעות גדולה מאוד מתחת לצבע, ורודי גובר עם 4 נקודות רצופות מעניש במזומן על החוסר גובה שיש לקליפרס על המגרש כרגע. ואז התחילה הריצה דווקא של יוטה, אחרי שהקליפרס המשיכו לזרוק את הזריקות שלהם על גובר, אבל פשוט החטיאו אותם. הגיעו להרבה מאוד זריקות פנויות, זריקות טובות שפשוט לא צללו פנימה. מהצד השני, ג'ורדן קלרקסון ניצל את הדאבל טים שהביאו על דונובן מיטשל בשביל להעניש פעם אחר פעם. הוא סקור מצוין ולא סתם הוא זכה בשחקן השישי של העונה. הוא בהחלט שחקן עם יכולות התקפיות מעולות שעולה מהספסל ועושה הרבה מאוד נזק, וברבע השני היה נראה שאף שחקן של הקליפרס לא הצליח לה צורות, אבל בכלליות כל העונה הוא עושה עבודה נהדרת באמת מהספסל. הוא גם שחט כאן 3 זריקות תונשין והוביל את הבריחה של הג'אז ברבע השני עם כמה דקות של השתלטות על המשחק, אבל הבעיה שמעבר לזה הוא לא עשה נקודה אחת מאז הרבע השני, מאמצע הרבע השני, וכאן השלשה האחרונה שלו ששמה אותו על 21 נקודות שאיתם הוא גם סיים את המשחק. אבל מה שכן, בזכות העובדה שקלרקסון היה חם, הוא משך הרבה תשומת לב מההגנה של הקליפרס, מה שנתן למיטשל את ההזדמנות גם כן להמשיך, למסור, לייצר לעצמו, כשהקליפרס מתקשים מהצד השני, אבל ממשיכים לשחק באותה אסטרטגיה על רודי גובר. מיטשל המשיך להיות חם והתחיל לקלוע גם מחוץ לקשת, הכל הלך ליוטה ברגעים האלו, בהפרש שהגיע ל-22 במחצית, עם שלשות של מיטשל ושל בוגדנוביץ', עם עצירות הגנתיות של יוטה, שנראתה כאילו היא משייטת לכיוון הניצחון כאן. המחצית השנייה התחילה כהמשך
השיר של המחצית הראשונה עם השלשה המטורפת הזאת של מיטשל שהעלתה את יוטה ליתרון השיא של 25 נקודות, אבל אז הקליפרס המשיכו עם אותה אסטרטגיה והשיגו את הזריקות שלהם, זריקות נוחות מהפינה שגרמו לרודי פעם אחר פעם לא להחליט האם לבוא לעזור בצבע או האם ללכת לשמור על השחקן בחוץ, ושמו אותו באיזשהו מקום שהוא לא אפקטיבי בתור מגן על הטבעת ובטח שלא אפקטיבי בשמירה מחוץ לצבע. טרנס מן התחיל לקזז את הפער עם סלים מבפנים ומבחוץ כדי להעניש את רודי על החוסר החלטיות שלו, וגם שזה לא נכנס, הקליפרס יכלו לחיות עם הזריקות האלו כשבינתיים הקליפרס הביאו דאבל טים על דונובן מיטשל בשביל להוציא לו את הכדור מהידיים, לא תמיד בהצלחה רבה, אבל כל פעם שמיטשל לא לוקח את הזריקות מבחינתם זה היה רווח נקי. האסטרטגיה שהצליחה להם בשלושת המשחקים הראשונים המשיכה גם כאן, כשרודי גובר שוב לא יודע איפה להיות, אם ללכת אחורה, אם לצאת החוצה, הוא נמצא באיזשהו מקום לא ברור מבחינתו, וטרנס מן מנצל את זה פעם אחר פעם לזריקות פנויות משלוש, קאץ' אנד שוט, אין זריקה איכותית מזה בכדורסל המודרני למעט אולי לאפ פנוי לחלוטין, ובדקות האלו המומנטום עבר לקליפרס שניצלו את כל ההחטאות של יוטה שפשוט לא הצליחו לקנות סל, רצו למתפרצות וגם שהם החטיאו איכשהו הריבאונד הלך לכיוון שלהם, וכשהכל הולך אז הכל הולך. גם שיוטה סוף סוף הצליחה להשיג נקודות, הכל הלך קשה ושום דבר לא בא לה בקלות, וככה הפרש של 25 הופך להיות רק 3 בסיום הרבע השלישי, כשהמומנטום מברור עם הקליפרס והם ממשיכים לשחק על אותה אסטרטגיה, להיכנס פנימה, להכניס את גוברט ולהוציא את הכדור החוצה לשלשות פנויות, וכאן גם האחריות בסופו של דבר היא על המאמן קווין סניידר, שהוא מאמן נהדר אבל לא עשה פה שום התאמה הגנתית בארבעת המשחקים האלו, ונתן לקליפרס להפוך את רודי גובר, שחקן ההגנה של השנה, לנטל ולקבל את הזריקות להם פשוט לפי בחירה. ובאותה מידה מגיע כל הקרדיט שבעולם לטיירון לו, שבתוכנית משחק מאוד פשוטה פשוט פירק את ההגנה מהטובות שיש בליגה והפך את שחקן ההגנה הטוב בליגה לפקטור לא משמעותי, עם פשוט יסודות של כדורסל, הדברים הכי פשוטים, לחדור פנימה, לנצל את המיסמצ'ים, להוציא את הכדור החוצה לשחקן הפנוי ורק רשת. כי מהצד השני זה לא שיוטה לא שיחקה התקפה טוב או שהשחקנים שלה לא פגעו, בין אם זה בוגדנוביץ', בין אם זה מיטשל, קלארקסון, השחקנים כן פגעו, אבל בהגנה הם פשוט לא הצליחו להשיג סטופים מול הקליפרס ששיחקם כדורסל של 5 out, כשהמומנטום כבר היה לצידה, גם הזריקות היותר קשות נכנסו, אבל הכדורסל הפשוט הזה פשוט פירק אותם לחלוטין ולא הייתה להם שום תשובה לזה. במהלך שחזר על עצמו, שחקן חודר באחד על אחד, כולם מרווחים מחוץ לקשת, מביא את רודי גובר שחייב לבוא לעזרה מתחת לסל, מוציא את הכדור החוצה, מסירה אחת, וזה זריקה חופשית לחלוטין מחוץ לקשת. העניין הוא שאם רודי לא היה מגיע לעזרה, הם כל הזמן ניצלו את הגובה של הפורורדים שלהם בשביל להשיג מיסמצ'י מתחת לסל, שבינתיים דונובן מיטשל מהצד השני מנסה להשאיר את יוטה בחיים עם משחק התקפי נהדר, אבל גם הזריקות הקשות נכנסו במשחק הזה לקליפרס. אחרי שהביטחון עולה, הסל נראה הרבה יותר גדול, וגם זריקות קשות כאלה של פטריק בברלי נכנסות וצוללות פנימה, וגם סלים על רודי גובר פתאום נראים כמו משהו שאפשרי בהחלט. וככה הקליפרס הצליחו לחזור ממינוס 2-0 ל-4-2, גם ללא קוואי לנארד, הכוכב הכי גדול של הקבוצה. הם מנצחים את הסדרה הזאת פעם שנייה ברציפות שהם חוזרים ממינוס של 2-0, עם שחמט אדיר של טיירון לו על קווין סניידר.